חמאסית ברצועת עזה. לעולם לא עוד הסדרה, לעולם לא עוד השלמה עם הרשע. אנחנו מחויבים לניצחון הזה באופן מוחלט. אנחנו מחויבים לאחינו ואחיותינו שנמצאים בשבי ובצרה. אבל כאן חייבים להבין וגם להסביר החוצה. אחינו ואחיותינו שנמצאים אצלם בשבי, זה הנשק שלהם. לנו יש מטוסים, לנו יש טנקים, לנו יש רוח של גבורה של לוחמים. לברברים הסתניים האלה יש את החטופים, הם משתמשים בהם כנשק לפורר אותנו, לתקוע בינינו טריז, לתקוע בינינו מחלוקות, לשבור אותנו. אסור לנו לתת להם לשבור אותנו. ואני מתחייב כאן, ואנחנו מתחייבים כאן, להמשיך להילחם עד הניצחון, להמשיך להילחם ברשע הזה עד שהוא יובג. יש האומרים שאי אפשר לנצח רעיון. ניצחון! יש האומרים שאי אפשר לנצח רעיון. הם שכחו רק שלהיות יהודי זה לנצח רעיון. כל הזהות היהודית מבוססת על לנצח רעיון. אנחנו עם שמנצח רעיונות פסולים. אנחנו עם שמביא רעיון של טוב לעולם, והרעיון הזה חייב לנצח. דור הניצחון של חיילי צה"ל, דור הניצחון שנמצא כאן, דור הניצחון הזה הוא הדור שיביס את הרשע. הוא יביס את הרשע שקם עלינו, שהוא עוד התחרט על זה, על מה שהוא עשה. הוא עוד התחרט על זה שהוא התחיל עם עם הנצח. הוא חשב שהוא יוכל לשבור אותנו, הוא לעולם לא ישבור אותנו. אנחנו ננצח, אנחנו נביס אותו. ובתקופה ההיסטורית הזאת, בתקופה המטלטלת הזאת, אסור לפספס, ואנחנו לא נפספס. יחד נחשיב את אחינו ואחיותינו בעוצמה ובגבורה. יחד נביס את הרשע. זו מחויבות חיינו. זו המחויבות של דור הניצחון. בעזרת השם, עד הניצחון. תודה רבה.